מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, נושא מספר 6, אלקטרוסטטיקה. שאלה מספר 8. נתון לנו מעגל חשמלי שמורכב מקבלים, מבקשים לחשב את המתח שנופל על הקבל בין הנקודות A ו-D. נפתור את התרגיל. כדי למצוא את המתח AD הוא למעשה המתח של קבלים C2 עד 8. נצמצם את המעגל בכך שנהפוך את C2 עד 8 לקבל יחיד, C2 עד 8, בין הנקודות A ו-D. C7-8 הם שני קבלים שמחוברים בטור, לכן זה שווה ל-C7 כפול C8 לחלק ל-C7 ועוד C8. נציב את המספרים. C7 2 מיקרופרד כפול C8 3 מיקרופרד לחלק ל-C7 ועוד C8, כלומר 2 ועוד 3 מיקרופרד. זה ייתן לנו סך הכל 1.2 מיקרופרד. C6 עד 8 מורכב כרגע משני קבלים, מקבל C6 שנמצא במקביל לקבל C7 עד 8. C6 נתון לנו 4 מיקרופרד ו-C7 עד 8 1.2 מיקרופרד שחישבנו קודם. ביחד זה ייתן לנו C6 עד 8 5.2 מיקרופרד. C5 עד 8 מורכב משני קבלים בטור, מ-C5 שנמצא בטור ל-C6 עד 8 שחישבנו קודם. לכן C5 עד 8 יהיה שווה ל-C5 כפול C6 עד 8 חלקי C5 ועוד C6 עד 8. נציב את המספרים. C5 נתון לנו 2 מיקרופרד ו-C6 עד 8 חישבנו 5.2 מיקרופרד. לכן C5 עד 8 יהיה שווה ל-2 כפול 5.2 לחלק ל-2 ועוד 5.2. זה ייתן לנו 1.444 מיקרופרד. הקבל C4 עד 8 יהיה שווה ל-C4 במקביל ל-C5 עד 8, כלומר C4 ועוד C5 עד 8. C4 נתון לנו 2 מיקרופרד ו-C5 עד 8 חישבנו 1.444 מיקרופרד, יחד זה ייתן לנו 3.444 מיקרופרד. הקבל C3 עד 8 מורכב משני קבלים, מ-C3 שנמצא בטור ל-C4 עד 8. לכן C3 עד 8 יהיה שווה ל-C3 כפול C4 עד 8 חלקי C3 ועוד C4 עד 8. נציב את המספרים. C3 4 מיקרופרד כפול 3.444 חלקי 4 ועוד 3.444. זה ייתן לנו סך הכל C3 עד 8 שווה 1.85 מיקרופרד. C2 עד 8 מורכב משני קבלים, מקבל C2 שנמצא במקביל לקבל C3 עד 8. C2 נתון לנו 5 מיקרופרד ו-C3 עד 8 1.85 מיקרופרד שחישבנו בסעיף הקודם. ביחד זה ייתן לנו 6.85 מיקרופרד. קיבלנו מעגל שווה ערך שמורכב משני קבלים בטור, קבל C1 של 4 מיקרופרד וקבל C2 עד 8 של 6.85 מיקרופרד. C-Total יהיה מורכב משני קבלים בטור, לכן C-Total יהיה שווה ל-C1 כפול C2 עד 8 חלקי C1 ועוד C2 עד 8. נציב את המספרים. C1 4 מיקרופרד כפול C2 8 6.85 מיקרופרד חלקי 4 ועוד 6.85. זה ייתן לנו C-Total שגודלו 2.53 מיקרופרד. נחשב את המטען הכללי של המעגל, Q-Total. מתוך הנוסחה C שווה ל-Q חלקי V, נקבל ש-Q שווה ל-C כפול U. כלומר, Q-Total יהיה שווה ל-C-Total כפול המתח הכללי U. C-Total חישבנו 2.53 מיקרופרד, כלומר כפול 10 במינוס 6, כפול המתח שנתון לנו במעגל 200 וולט. זה ייתן לנו Q-Total שגודלו 506 כפול 10 במינוס 6,
שהם למעשה 506 מיקרוקולון. מכיוון שהקבלים מחוברים בטור, המטענים שלהם שווים, כלומר Q total שווה גם ל-Q1 ושווה גם ל-Q2 עד 8. וזה שווה ל-506 מיקרוקולון שחישבנו. המתח VAD, כלומר המתח על קבל C2 עד 8, יהיה שווה למטען 2 עד 8 חלקי הקבל C2 עד 8. נציב את המספרים. Q2 עד 8 הוא 506 מיקרוקולון, לחלק ל-C2 עד 8 6.85 מיקרוקולון, נחשב את המספרים ונקבל שהמתח V2 עד 8 הוא 73.87 וולט.